1964. באמצע בכורה חגיגית כנראה שכחתם. סליחה, אנחנו מתנצלים, אבל אתה לא תאמין מה קרה. באמת לא האמנתי, כשפתאום באמצע הנבר החבורה הזאת שלכם קופצת מהראשה ורצה החוצה דרך המעבר. וואו, כל רק השני שירי. זה בגלל אבלין. היא פתאום משום מקום קיבלה צירים. וכמו שאתה מכיר את אבלין, היא לא הועילה לגלות לנו עד שהיו 5 דקות בין ציר לציר. רק לפני שנייה העלינו את ההמונית. מה לעזאזל אתה עושה כאן? אשתי לא נתנה לי להיכנס למונית. אבלין פשוט לא הסכימה שצ'רלי יפסיד את הפרימייר הראשונה שלנו. ותראו, היא אפילו הביאה טייפ קטן כדי שנקליט את מחיאות הכפיים. והפה שלך לאלוהים. צ'רלי, ברגע שמחיאות הכפיים נגמרות, יש מונית שמחכה בחוץ, ואז כולנו עפים לבית החולים בטיב. ויפרנק, אני חייבת לראות מה עם הבן שלנו. הם שקטים. מאוד שקטים. כשקהל שקט זה סימן שכולם ממש מרוכזים. מרי, תסתגי כזה. אני נכנס פנימה לפני שההשגה הזאת נגמרת. התכוונתי באמת לי. אמא, בואו, המונית מחכה לכם שם. ואני אראה אתכם יותר מאוחד נראה לכם. רציתי שהוא יהיה בבחורה. פרנק, הוא היה כאן בבחורה. קדימה, אמא, שנינו רוצים לכם מתארת לב, ושנינו רוחבים לכם מתארת לב קדימה. אני לא מבין למה בן אדם שפוי ירצה בכלל לגור בניו יורק. כדי שמעתי את המשפט הזה. צ'רלי, בוא נעשה עוד מופע. כן, ואז עוד אחד, ואז עוד אחד. ואני אפיק אותו. רגע אחד. ג'ו, אתה תפיק את קאק סולה? אני אומר קודם כל שיהיו לכם 2 לעיתים ברצף. להראות שאתם יודעים לעשות כסף. אחר כך אני אתן לכם לעשות את המחזמר הפוליטי הזה שלכם. להראות שיש לכם יושר אומנותי. ואיזה רעיון יש לי בשבילכם. מסחרי לגמרי. בהתחלה אתם תסתרו אותו, אחר כך תתאהבו. פרנק, אתה יודע שאני אף פעם לא אומרת שום דבר, אבל דבר אחד אני כן אומר. בשבילי תעשו עוד אחד כמו שג'ו אומר, ואז תעשו כך שמאל. אני יודע איזה מוזיקה אני רוצה לכתוב, ואני יודע שקשה לך אם זה כרגע ליז, אבל אני מבקש ממך לסמוך עליי. ואני מבקשת ממך לסמוך עליי. ליז, עכשיו זה בדיוק הזמן בשבילך לעשות את הדברים בדרך שלכם. לך אין ילד, מרי, והרגע סידרת עצמך רב מחר, ברור שלך מאוד קל להגיד את זה. ליז, תאמיני לי, ההצלחה היא הרבה פחות ממה שעושים ממנה. אני חושב שצ'רלי ואני מתמודד יפה מאוד עם הצלחה. כן, תראו איזה יופי התמודדנו עם כישלון. מה זה היה? זאת אולי הזיה. אתם תוסעים מה קורה, לי ברור מה קורה, לא מוקדם להיות כל כך זקוע, זה כלל לא בטוח. מה זה היה? לא זאת לא הזיה. זה אני או שחמתו, תקשיבו כולם, וקריב הגורל, ואחיס בגורל. זה נשמע כמו להיט, זה להיט, כן נצלחנו סופית, לא נכתוב יותר הרבה סאטירה, ובחרנו לא נשמע יותר מאיזה טמבל, השיר לא קרלי, נפסיד יותר את ההצגות שנציב כל להם דרכי. טוב ממפיקים שחושבים על רגיל, שמרשים לעצמם להגיד לכולם. חבר'ה, זה נשמע מאוד, איך לומר, מעניין. אם היה לזה קהל, אז אני הייתי מפיק את זה בשנייה, באמת. יש להיט,
ובכן, אתחיל בלהודות לכל אותם מאות אנשים שסירבו להפיק כל מופע שאי פעם כתבתי כדי שאוכל לזכות בגדול עם המופע הזה. תודה רבה. בהלוויה, זאת לא הזיה, תענוג לאוזניים לשמוע קולות שחיכינו לשמוע במשך כל החיים. מה זה היום? מה זה היום? רק הזיה, תענוג לאישה מבוגרת לראות את מי שהיא אוהבת מתחיל את הלב שבחים. מה זה היה? זה מה זה היה? מה זה היה? זה נשמע כמו קהל שירד מבצד כמו המון שמגיע לקטר זהב וחנר הסיכון וכל ידם זה להיט, זה להיט, מדובר בלהיט אם בחרנו זה יורד אפילו עדיין נצבע זה ממש מופה ולא כאילו מכאן רק נצבע תרצו שיפור במצב רוח, תקפצו ותיכנסו חינם. רק דבר אחד קטן בטוח שאם בעולם חברות כמו